שלום וברוכים הבאים, לי קוראים אורן, והסרטון הזה ילמד אתכם איך להתחיל לעבוד עם המערכת של נטע סושיאל כדי ליצור תוכן שיווקי לפייסבוק שלכם או לאינסטגרם. אז איך מתחילים? הדרך הכי פשוטה להתחיל זה כשאתם מקבלים את הודעת הכניסה, את ההודעה הראשונה, זה פשוט להגיד שאתם מוכנים, להגיד כן או אוקיי, בואו נכתוב אוקיי, ולתת למערכת, לתת לכם כמה הצעות ראשוניות. אתם לא צריכים לספר למערכת מי אתם, מה אתם עושים, איך קוראים לעסק, מה אתם מוכרים וכולי. המערכת כבר מכירה את כל החומרים שאתם מילאתם בטופס, היא עברה על האתר שלכם אם יש לכם, על הפוסטים שאתם כבר פרסמתם בעבר, ולמדה מי אתם, והיא תייצר לכם בעצם הצעות ראשוניות כדי שתוכלו מהר מאוד לקחת תוכן איכותי לתוך הפרופיל שלכם. כמו שאתם רואים, המערכת נותנת 3 הצעות, לכל הצעה יש כותרת ואיזשהו הסבר. להצעה הראשונה שההצעה מומלצת יש גם הסבר מדוע ההצעה הזאת מומלצת. אוקיי? בשביל שכאילו ההדגמה, בואו נבחר את ההצעה הראשונה, אפשר לכתוב את מספר ההצעה, או אפשר גם להגיד אוקיי, אם אתם רוצים את ההצעה המומלצת, בואו נכתוב עוד פעם אוקיי. בזמן שהמערכת חושבת על ההצעה ובונה לכם את התוכן הראשוני, אז בואו נסתכל, נראה כאן על ההצעות הנוספות. אתם רואים שרואים כאן רק את הכותרת, אם אתם לוחצים על הכותרת, אתם רואים גם את ההסבר, מה יכול להיות כאן. כמובן זה 3 נושאים טיפה שונים על העסק שלכם, במקרה הזה זה על נטע סושיאל, ובינתיים המערכת יוצרת את הטיוטה הראשונית של התוכן. אז כמו שאתם רואים, הנה ההצעה על הריל, ויש כותרת, יש סקירה שזה חוזר חזרה על מה יש בתוך הריל, הכיתוב זה הטקסט שאתם שמים לתוך הריל, טקסט מדובר זה מה אתם מדברים, זה הטקסט המדובר, זה שיש בתוך הריל, יש הצעה למוזיקה ולקאבר, ויש סצנות אם אתם רוצים, לא חובה, אם אתם רוצים גם להוסיף איזה שהן סצנות מאחורי הטקסט, אז אין שום בעיה, יש כאן הצעה לסצנות, אני הרבה פעמים פשוט מצלם את זה עם עצמי ומעלה את זה לתוך הפרופיל שלי. אוקיי? במקרה הזה יש 5 סצנות שונות. כמו שאתם רגילים מכל מערכת AI, אפשר לבקש שינויים, למשל, כאן נהוג כי הוא מרגישים שהשיווק הוא משרה שנייה, התחושה הזאת שאתם צריכים להיות גם המומחים, גם אנשי המכירות, גם מנהלי הסושיאל, יכול להיות שאתם רוצים הוק אחר, אפשר לבקש עם שינויים בטקסט, אפשר לבקש שינויים בכל דבר, או למשל ננסה, תעשה את זה יותר ארוך, והמערכת פשוט תשנה את הטיוטה למה שאתם מבקשים. וקיבלנו את הסרטון עם טקסט יותר ארוך, כמו שביקשנו. אפשר כמובן לשנות טקסטים ספציפיים או כל שינוי אחר שאתם רוצים לטיוטה. יש הרבה מאוד אופציות למערכת, יש סרטוני המשך שמסבירים את האופציות האלו, אבל זה מספיק בשביל ההתחלה. ורק טיפ אחרון לסיום, אם אתם רוצים לחזור למצב ההתחלתי שבו המערכת תיתן לכם הצעות, אתם יכולים פשוט לכתוב מההתחלה או איתחול או להתחיל מחדש, והמערכת תחזור לאותו מצב שבו אתם כותבים אוקיי ונותן לכם 3 הצעות לתכנים חדשים. אז מה נשאר? נשאר להיכנס למערכת, לעשות את התוכן הראשון שלכם, להעתיק אותו, לפרסם אותו בפרופיל שלכם ולהתקדם בשיווק של העסק שלכם. תודה ולהתראות בסרטונים הבאים.